פנים. יש עמוד בקצה שם שוכב ועוד עמוד אחד כאן בפנים, ומי שישתמש בעמודים האלו ייתכן ו... שוב, תבשו בהם גם בתור משהו חקלאי בסוף לכבוש. מישהו רוצה לעשות חיפוש פנימי? לא כל כך. אנחנו מחכים שאתה תעשה את זה. שאני אבדוק, שאני אמצא. תורה פה עמוד פה מכיר. תמי. אתה צריך להתכופף. טוב. אוקיי. לא היה בעורר. רואים כמוד איזה לא. רואים איזה לא. רואים איזה לא. רואים איזה לא. רואים איזה לא. תתנית את תוך כל האבק הפשם. אבא, אתה יכול לבד לברר? רבותיי, זה בית הבאז, בואו. לא משם, לא משם, תתקדמי עוד טיפה. כן. קוקו. מפה, מאיפה שכולם באים. חבר'ה, מערת בית הבאז פה, להגיע להיכנס. אני עוד ימה. זה החציבה המקומית, היה עד לכאן, זאת אומרת כאן היה השקע של התורה ממול, שאנחנו רואים השקע שלנו, והיא הזיק את הבורג למעלה. עכשיו, אז אם יש בורג, אז אין לנו אבני משקולת, אז בוא תחפש אבני משקולת. איפה, איפה רואים אותה בית הבעל? הנה, אני עומד על הפיצה. הנה, אני רואה כאן, אתה רואים את האבן? כן, כן, כן. לא אבן שכב, פה עצרו. זה בורג למסחד, זה לא זה חיטה, לא. תראה, אתה רואה את הבור הזה, הם פשוט הוציאו את זה לשימוש משני. לא, זה לא... בטח שכן. פה שמו תעקלים. נכון, מסחטו. פעם יסר השמן ורץ. נכון, איפה זה... היה הריסוק? צריך לחפש מקום אחר. הריסוק היה פה ולקחו את האבן. איפה הריסוק? היה פה, כנראה. איפה האבן? הוציאו אותה לשימוש משני. עכשיו, אתה רואה את הבור הזה, את החור הזה, מכאן הכניסו קורות ודברים אחרים. זה בדיוק מה שאיתן אילון תמיד מראה. לא. כן? לא במים. כאן הייתה אבן, הוציאו אותה, הנה הבסיס של המחבש, הנה אפילו החור של המחבש. המחבש שמה, אז פה לא הייתה קורה. לא אומר, קורה לא. גם אין מקום לתושבת של הקורה פה. לא. זה של המחבש. מן הסתם, כאן היה ריסוק, אבל אני לא מוצא שום דבר. זה של מחבש בורג. חברים, יש כאן עוד חלל, אם אנחנו נמצא אותו, זכים. רגע, זאת המערה שבה נמצאו שני חללים? כן. אני מבקש, מי שמוצא זהב, להביא אותו אולי שנשמעו אותו. לא לקחת. תממן את הטיול הבא. את התכשיטים תשאירו, זה לא זהב. יש כאן שקע כלשהו. איך רואים שזה מערת בית הבעל? מה זה? אבל זה מעניין. רגע, יש שם... אה, פתח שמוזים. מיקי, להכניס אולי את ה... אמנון, בעצם לא, זה הבורג. כאן, הרי הבורג, אבן הים והמלל, חייבות שיהיה להם עמוד שיחזיק אותה. בסדר, הוא לא חייב להיות ארוך, הוא לא חייב להיות ארוך. אבל זה, כאן היה עמוד העץ שהחזיק את הים, את המלל שיושבת על הים, והחיה הדווה בימה הוא מסתובבת ככה. כאן היה, כאן, הדבר הזה שאתה רואה פה, אין עמוד. עמוד עץ, קורה, עמוד למעלה. הוא קורה, צריך להחזיק אותה למעלה, לא יודע להסביר לך את כל החצירות, אבל הנה, פה, תראה את זה, אתה רואה את הצורה הזאת של שקע, זה יכול להחזיק בהחלט. זה חייב להיות. עמוד המלך לא מתקשב. איך יודעים שזה בן תבב? איך יודעים שזה בן תבב? כי יש שם מחבש. אתה מסוסיה? בריסוק.
אין עמוד. לא, לא. אתה ראית את המאמר החדש של עץ הנילון על בית הבד בחסות? לא, לא צריך. רגע אחד, אין חור באמצע. יש אבן. מה, לגבי ה... יש את המלילון. וכאן יש בליטה, הים צריך מוגבל. מרסקים את ה... זיתים. פה היה ים שלקחו אותו מכאן. וממל עליו צירים שישבו לכיוון התקרה, משהו כזה. במקום שהחמור יכל להסתובב. ואת האלמנט של הקדישה, יש פה, נמצא פה. הבורג, רואים את העיגול. אבל זה פייפה, כי רואים עם קצת תאורה טובה, לקחו לי את הפנס. הפנס לי בדרך. יש פה את האלמנטים התחתונים, ואת האלמנטים העליונים. ואת האלמנטים הצדדיים. יכול להיות שהקרש של הבורג היה נשען פה. בדיוק, יש פה את הבסיס של הבורג, הקרש שלתוכו הוברג הבורג ונכנס פה לחור למעלה. יש פה עיגון של הבורג בשני הצדדים. הבורג כמובן לחץ כלפי מטה. רואים פה את מתקני האיסוף, את ה... יש פה תעלה ל... פה ישבו העקלים. העקלים. ונלחצו כלפי מטה לצורך איסוף השמן אל תוך האגן הזה. הבורג הלך מאיפה שאני עומד, רואים מאוד יפה איך שהוא ירד מלמעלה למטה ונעגן פה בקורה, צלב כזה. הברגה, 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 הברגה וכבישה כלפי מטה פה. רואים ממש יפה את החור של ה... בורג, בעיגון שלו. נעים לעבוד פה, זה בטוח. יותר משהו בחוץ. זהו. אחד החבר'ה האמיתים האחרים אמר שבצד אחר הוא מצא גם פסיפס. פה? כן. יופי, אז בוא נחפש אותו, מה שפור? לא פה, במקום אחר. פה. איפה המערה? איפה? איפה? פה. כן, בוא נמצא. נשאר מספיק זמן לחול. לא, כאן. כן, כן, אני אתיימץ בצד. אה? כן, זה בית בד. כן, אבל זה... זה הולך לכאן בכלל. אתה מערה, מערה לגבורה, ביבנתית לא מצאתה. לא, מצאתם? תקשיב, אני לא יודע אם שמתם לב, אבל הבאנו פה את המיטה לעשות גדול לגזרה, חוץ מלשים מטר ולמדוד ולזה, כי אנחנו... תקשיב, לא הספקנו בעצמנו לגלות פה את הכל. מה, איפה הייתי מוצא את זה? תגיד לי, איפה הייתה פה, פה הייתה אדריכה? מה? זה קשור למים. זה, לא יודע אם זה קשור ליין. פה זה בית בד. תסתכל, יש פה אפילו תקיפה. פה, תצלם את זה. אתה רואה? לשפוך מים, כי חבל על המים, צריך את זה להמשך. כן, כן, בסדר, ודאי. ודברים כאלו, מתקנים כאלו, אנחנו רואים ב... איפה שהשומרונים, בהר גריזים. בהר גריזים, בדיוק אותו מערכת. יש לך איזה 6-7-8 מקומות. מה? מה? מה זה את אומרת? זה שקעים להנחת ענבים. כן. אבל למה הבור מרובע פה? שקע אישי. הכל בסוף נוזל לכאן. לא, אבל זה לקורה. מה? הקורה לדריכה. בור איסוף של ענבים הוא עגול. הוא ענק. אז לאיפה היין הולך? לכאן? התשובה היא כן, וזה פה, הנה. לא, אבל תראה, זה קשור לזה. או פה ופה. תראה, זה קשור לזה. זה קשור לזה. נכון. אבל זה יין כמות כזאת מטורפת. לא, אני חושב שעשו פה חציבה משנית. זה יותר לאחסון. לא, יכול להיות שעשו פה חציבה משנית. זה כבר לאחסון בטח. לא. יכול להיות שלא היה... שזה משהו יותר מוכר. לא, ראשית כמו שהוא אומר. ומים ל... זה ימים אחרים. זה מים. לא, לא, לא. אני גם התחבטתי בשאלת כמה שיקום המקום הזה. כאילו זה יין, זה בטח על יהודי. ושים לב, אתה רואה פה את זה? חוץ מהקבר שר שהוא... זה קשור לכל המבנה הגפת. זה, עכשיו ככה, פה באמצע היה בו רגע. שארית הגפת... שארית הגפת היו אוספים. זהו, שיפוט של קבר שהיה קודם. עוד קבר שיח ישן יותר. עם חתיכת עץ מוגנת פה. וכובשים את זה, כן. נהרג, בדקתי פשוט באתר האינטרנט הפלסטיני. נהרג לפני הנכבה ב-48, והוא היה מראשי המרד הערבי הגדול. בוא, יש שם, מצאו את המאה... ואני מקווה שכולם שומעים ואתם מסדירים נשימה. אז תראו, אנחנו נמצאים כאן בחורשת אורנים, זה נקרא אורן הצנובר.
זה חורשת האורנים המזרחית ביותר בארץ, שבעצם היא באופן טבעי, אף אחד לא נטע אותה, ואנחנו נלך בחורשה גם מהצד השני של הגבעה הזו. אורן הצנובר, אפשר לראות שיש לו נוף פטרייתי, ואפשר אולי גם למצוא צנוברים, מישהו מוצא את סטרובלים. מאוד מרשים, מאוד נעים, מאוד כיף, מאוד נוח. מה היא חורשת האורנים שמה? המזרחית ביותר בארץ, הטבעית. עכשיו, אנחנו יודעים שאורנים אוהבים אדמה גם של קרטון וגם של חבר, ואנחנו יודעים את זה גם בגלל שיש כאן את האורנים וגם בגלל החורבה הבאה ששם, אני עושה ספוילר, שם מחילות מסתור מימי מרד בר כוכבא, ומחילות מסתור מימי מרד בר כוכבא עדיף לחפור באדמה יותר רכה, בסלע יותר רך. אז נדבר על המסלע שנגיע לחורבה, ולפני שנדבר, בעצם עידו ידבר על הסיפור, עבודות הפיתוח, הבנייה, הטרקטורים, זה גם היה בחדשות, אז הוא יספר לכם על מה זה שם בנוף? מה, הבנייה? הבנייה, עידו יספר. והמקום הזה שנקרא? גבעה, מלי, גובה 790, אפשר להסתכל במפה. טוב, אפשר לראות שם את הקרמבויים של הר בעל חצור, שיא הגובה בשומרון, מעל אופרה. מתחת יש שם כפר שנקרא כפר מלק. מה שנחמד כאן בגבעה הזו, שבעצם צד אחד של הגבעה, זה קו פרשת מים, יזרום לדרך ואדי סמיה, לאוג'ה, לירדן, לים המלח, והצד השני, נחל שילו, עד הירקון. מהירקון לגני יהושע. בית כנסת של הדעד, זה גם פרשת המים, גג אחד לשם, גג אחד. אה, באמת? הדעד, כן. לא, אבל הדעד זה ירקון, זה האוג'ה המערבי. ירקון זה האוג'ה המערבי, נכון, יפה. בכל מקרה, לא מזמן עשינו טיול עצמאי מ-4 על חצור, התחלנו אותו ובאמת ירדנו עד האוג'ה דרך ואדי סמיה, מאוד מרשים. אני מאוד מקווה שיום אחד אולי נוציא גם את העמיתים מטיולים. העמיתים עשו את זה. ירדנו עד כוכב השחר ירדנו. לא, לא, להתחיל ב-4 על חצור ולסיים בעין סמיה. עשינו את זה, עשיתי את זה עם דביר, הגשתי את זה כמה פעמים בקשה, והפשרה הייתה, המחת תלה אותי למעלה, אתה יודע? כן, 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 זה קצת בעייתי. אני לא רוצה שנעבור בכפר מלך. כן, כן, לא משנה. הגבוהים יכולים לראות את המגדל מים של אלי, אני ראיתי אותו בכיוון ההוא. אני יכול לראות את פאתי שילה ואת תל שילה, ואת ההמשך כמובן של נחל שילה. אתה רואה את אריאל שם, הבתים הכי יכולים זה... שיא הגובה. כן, שיא הגובה, נכון, זה אריאל, יפה. כן. עכשיו, הדעד נמצא כאן. אפשר לראות את האנטנה, או חלקנו יכולים לראות את האנטנה של קידה, מצפה קידה. כאן זה הגבעות, הכרמים, אש קודש. את האנטנה של מגדלים אתה רואה גם. מה? בין האוקף, מעלה הכרם. כן. את המגדל של מגדלים, נכון, יפה. זיהוי... לא, כאן זה הדעד, הקרוב. טוב, עידו? כן. עידו? עידו ייתן לנו כאן קצת גיאופוליטיקה. אחרי שדיברנו על האדמה והשטח והעצים, גם פוליטיקה זה חלק מהעסק. לפני כמה חודשים נקראתי לעשות איזשהו פרויקט של איזשהו תחקיר בעקבות עבודות שהתחילו פה על ההר, ולא בדיוק הבנו מי נגד מי, למה וכמה. היישובים היהודיים שסמוכים פה, עברנו לא רחוק מעמיחי, ראיתם איפה שהדגל ישראל והמחולה הלבנה, והתחלנו לחקור את הסיפור, מה קורה כאן, מה זה כל הפריצות על ההר הזה. עוד מפה לא רואים את זה, אבל אם נעלה יותר גבוה ותסתכלו, אז ממש יש פסים לכל האורך, הרבה כסף מושקע פה. ואז שהתחלנו לחקור ולבדוק ולחפש, גילינו את הדבר הבא, אני מקריא לכם מתוך, הכל מתוך האינטרנט, כן? זה תרגום של ערבית של הפרויקט פה. פרויקט טאבו, ככה הפרויקט הזה נקרא, מאתגר את הרחבת ההתיישבות הישראלית באמצעות בעלות של העם הפלסטיני. זה מתוך דף הפייסבוק של הפרויקט. אז הסיפור שלנו מתחיל פה, 1948, יש זוג ערבים שגר באזור יפו, ובמהלך מלחמת העצמאות הוא מגורש מביתו, ונולד לזוג הזה... הוא החליט על דעת עצמו לעזוב, מתקנים אותי פה. הליגה העברית המליצה לו לעזוב כי הוא יקבל בתים בשכונת ברקין.
על הכיפק, ואחד מהאנשים שעוזב שם זה ילד קטנטן שנקרא חלד. המשפחה שלו מאגרת לקנדה, מאוד מאוד מצליחים בקנדה, וחלד ומשפחתו נהפכים למיליונרים ממש בקנה מידה עולמי, והבחורצ'יק הוא מאוד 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 לאומני, וחוץ מהפרויקטים שלו בקנדה, אז הוא מגיע לפה לפלסטין הכבושה ומחליט לעשות פה שילוב של אידיאולוגיה וכסף. וכשיש כסף שמניע את האידיאולוגיה, תאמינו לי שזה מתכון מסוכן. ומה שהוא עושה פה, יש לו שלוש חברות מרכזיות, המשרדים שלו נמצאים ברמלה, מישהו צריך איזו תמונה של המשרדים, נשלח לכם את המצגת כולה. חברת ביטוח ענקית שמבטחת פה בכל יהודה ושומרון, כל הרשות הפלסטינית, כל מיני ביטוחים. והדבר השני זה פרויקט טאבו. אם תיכנסו טאבו באינטרנט, תקישו, אתם תמצאו את זה, תראו. והפרויקט אומר את הדבר הבא. היזם, שזה אדון חלד, מסדר רישום של קרקעות בשטח B, בסמוך לשטח C, ואנחנו כרגע נפנעים בשטח B. אני יודע שנוח לכם לשבת על האדמה, אבל זה שטח B וזה הכל בסדר. והגבול עובר בדיוק פה בהר של שטח B, וממנו והלאה זה שטח C, כן? ובעצם יוצר התיישבות לא של בית או של איזה שכונה, אלא יישובים שלמים שמוקמים. עכשיו איך עושים את זה? מגיע בחורצ'יק, עושה רישום כזה או אחר, או סוג של טאבה, למי שמכיר את התהליכים, זה בדרך כלל לוקח הרבה יותר זמן, שם זה הליך מקוצרר, של מגרשים, מוכר אותם באינטרנט לכל מי שרוצה. אגב, אני בעצמי ניסיתי להתקשר ולקנות, לא עולה הרבה, 30 אלף דולר, קצת פחות מחצי דונם. אתה מקבל כביש, אתה מקבל מים, קצה מגרש, המגרש לא מפותח. ואתה מקבל תקשורת, ביוב יהיה בהמשך, ככה כתוב שמה. ובאתר הוא כל כך מפותח, שבעצם אתה יכול להיכנס לכל מגרש ומגרש, ולהסתכל מתוך המגרש במצלמה 360 מענוף שנשקף מהבית שלך, כן? בכל מגרש. ופתאום כשאנחנו נכנסים לעסק הזה, אנחנו מגילים שזה לא המקום היחידי כאן, אלא יש בערך עוד 25 מקומות כאלה. אני יכול לתת לכם חלק מהמקומות, כל אזור שמול השלוחה שמול אריאל, מי שראה את האוניברסיטה למטה, כל האזורים שמול בדואל, כל מי שגר שם באזור, רואה חציבות ככה באמצע ההר, וממש יישובים, יישובים, יישובים לכל יהודה ושומרון כחלק מהמאבק על הקרקעות. כשאנחנו מגיעים לפה ופוגשים פה אנשים שמתעניינים בקנייה וכולי, אגב, מכל הארץ, ערבים ממזרח ירושלים, מפה, ממקומות אחרים, גם מחוץ לארץ. איפה זה הגבעה הזאת? הגבעה הזאת ספציפית, הוא קורא לזה A land in the holy land. אתה מבין? אדמה באדמה הקדושה. יש פה תפילות מנחה שמתקיימות קבוע על ההר וכו' וכו', והסיפור הזה, אנחנו מכינים איזשהו מצגת ואיזשהו הסבר, והמצגת הזאת מגיעה עד לקבינט כדי להבין שיש פה תופעה לאומית. ולא איזשהו בעיה פרטית של הדעד או עמיחי, אלא משהו הרבה יותר רחב. לצערנו הרב, אנחנו מגיעים לתקופה שהקבינט הוא בין הבחירות הראשונות לבחירות השניות, צופת הבחירות השלישיות, אז זה פחות מקבל תשומת לב. אבל חלד מבין שהעסק נסגר עליו, כי זה גם עולה לתקשורת, גם בהתחלה בעיתונים מגזריים כמו עולם קטן וכאלה, ואחרי זה גם בידיעות אחרונות במוסף. והוא מקבל את הכתבות האלה, והוא קרא אותם, הוא תרגם אותם. ובסופו של דבר הוא מגיש בגץ, בגץ כנגד המדינה, שיש לו אדמות, הוא קנה אותם כדין, הרשות הפלסטינית, ולא נותנים לו לבנות. והבגץ מתנהל לו, ובפסק דין שהתקבל לפני חודשיים בערך, הפסק דין בא ואומר שמדינת ישראל, זאת אומרת הריבון, זאת אומרת צהל, צריך לתת לו, להבטח אותו בעבודות שהוא עושה. והטרקטורים שראיתם פה מלמטה, כן, ראיתם בגרים שנמצאים, אלה הטרקטורים שעושים פה את העבודות. וזהו, וזה חלק מהמערכה הכוללת שיש לעם ישראל, לא רק על שטחי C, גם על שטחי B ו-A. הרצון שלנו היה לשנות הטרמינולוגיה ולהגיד, יש שטחים, יישובים ערבים, יש יישובים יהודים, וכל השטח האחר הוא שטח פתוח. בוא נדבר עליו.
אם צריך הרחבה לטורמוסאיה, בשמחה רבה, ירחיבו ליד טורמוסאיה. אם צריך הרחבה בעדיעד, ירחיבו. השטח הפתוח בו, נדבר עליו, לא יודע מתי, בעתיד. כן ריבונות, לא ריבונות. אבל מה שנעשה פה זה מאבק על הקרקע. אגב, כל זה מתחיל מתוכנית של סלאם פייד, שכדאי, שווה לקרוא אותה, היא מתורגמת לעברית, קצת ארוכה, מבערך שנת 2010. תוכנית רצינית מאוד, אני קורא לו ככה בחצי צחוק בן גוריון הפלסטיני. הוא שם יעדים ארוכי טווח של כבישים, של צירים, של בתים, וזה קורה בשטח. איך? אפשר, אני מציע, עמית, ברשותך, אני אצרף את המצגת לסיכום הטיול, כל אחד יעשה עם זה מה שהוא רוצה. אין בעיה, לא אכפת לי, אני לא מעניין. כאילו בשמחה, אני אשמח, רק יעזור, להציף את הדברים. איך אתה יכול להתנגד לזה אם זה בבי? אני מתנגד לזה בגלל שהסיבה היא ביטחונית. בבי, מי שקרא את הסכמי אוסלו לעומק, הסיפור הוא כזה, האחריות האזרחית היא כביכול פלסטינית, האחריות הביטחונית היא ישראלית, ומפה, מראש ההר אם תעלה, ותשים עכשיו נשק צלפים בארץ, אתה יכול להחליט באיזה חלון אתה מכניס בעמיחי, או חס וחלילה ביישוב האחר, אתה צופה על הכל, לא צריך מרגמות, לא צריך טנקים, כן? רובי צלפים. ואם יש בעיה ביטחונית כזאת, ואנחנו מדברים פה על לא נחנקים בתור מוסאיה אין איפה לגור. תסתכל, מתור מוסאיה לפה זה כמעט 2.5 קילומטר, זאת אומרת יש הרבה איפה לבנות. אז הרעיון היה רעיון ביטחוני, בהתחלה לפה פיקוד זרם עם זה, אבל אז כשהוגש הבגץ, אז הם אמרו, תבנו חומה, תעשו פה גדר, תעשו פתרון ביטחוני אחר. אל תפגעו בזכויות הקניין הבסיסיות, כן. עוד. הם לא קרקעות פרטיות, בוא נעשה שנייה, אני לא נעשה פה עכשיו שיעור סטטוטורי כי אנחנו לא נסיים פה עד שבת, אבל הקרקעות פה הן לא מוסדרות, בסדר? לא מוסדרות. באה הרשות, עשתה סימונים, יש לה את הסמכות האזרחית, כביכול פרסמה בכפרים למי האדמה שייכת אם יש לו התנגדות שיבוא אליי, אין התנגדות, חלד קיבלת, כל זה קרה תוך חודש וחצי. עכשיו אין מקום בעולם שזה קורה ככה. בסדר? חודש וחצי זה... אין... אבל עובדה. גם חן אלחמה. טוב, אנחנו עוצרים פה, אם אנחנו נגלוש לחן אלחמה, בוא נסיים. זהו, יוסף, איפה אתה? שתי דקות יציאה, יאללה מים וקדימה. שמות היישובים הוא כבר אמר. ארבע על חצור, למעלה. רואים את שלושת הכיפות עכשיו, רואים את השמאלית של הקשר. היה, ראינו את המגרעת לבד בעצם, לקורת העץ הגדולה, וראינו גם מגרעת בתקרה לבורג, ואת המקום שכנראה הניחו את הכלים, ובאמת סחטו שם את הזיתים, והמקום הזה תפקד כבית בד גדול ומשמעותי. מצאנו גם את החדר הנוסף, ולא היו שם נבלות ולא היה שום דבר. אז מצאנו גם את הגיטות ומצאנו את הפסיפס, והיה שם בורות סינון ובורות שיקוע ובאמת מערכת של גיטות נורא מרשימה. אני ראיתי את המערת הקבורה, ראיתי את הפתח שלה, גם מצאתי את אותו חרוטת צלב מעליה, לא יודע אם כולם שמו לב, אבל היה שם. מצאנו עוד כמה עמודים בלי כותרות וזהו פחות או יותר, אלא אם כן מישהו מחביא את מטבעות הזהב אצלו בתיק. אז ככה, אנחנו נמצאים בחורבה אחרת, חורבת קוליצון, והחורבה בעצם נמצאת על רכס קטן, שנקרא רכס קידה. הוא קטן, הוא מתחיל שם באנטנה, במצפה קידה. ובעצם אנחנו נמצאים בגובה ה-790, בגלל זה גם נעים פה יחסית, על ספר המדבר. נמצאים כאן הגבעה שהיא מגיר קרטוני מתצורת דרורים, מסוף תקופת הטרון, ומקום כזה הוא באמת אידיאלי לממצאים שעוד רגע נדבר עליהם. אז רגע, נחכה אולי לחבר'ה. גם הסיפור של האתר כאן מתחיל עם מיודענו ויקטור גרן, מגיע לכאן חלק מהסקר שלו, והוא מוצא כאן, הוא מציין שהוא מוצא כאן חורבות ולא משהו מיוחד, לא כמו באיסונה, הוא פשוט אומר שזה יישוב חרב, לא יודע יותר מזה. גם כך אומרים אנשי הסקר הבריטי,
הסקר של פינקלשטיין מוצא כאן חרסים, מלקט חרסים מתקופת הברזל ומתקופה הרומית, שזה מעניין, כי פתאום יש לנו כאן אתר מתקופת הברזל. תקופת הברזל זה תקופת המקרא, התנ"ך, תלוי איזה ברזל, כן, המלוכה, תלוי איזה ברזל, לא ניכנס כרגע לעומק. בכל מקרה תקופה קדומה יותר. ובהמשך, במסגרת המאסטר של איתן קליין, הוא סוקר כאן את האזור, את מחוז אקרבה, והוא בעצם כותב מאמר יחד עם בועז זיסו, שהוא המנחה שלי ולכן גילוי נאות. אז הם מגיעים לכאן ובעצם ממפים וסוקרים ככה בצורה יותר מתוקדקת את החורבה. עכשיו, זה היה לפני 10 שנים, ומאז אני לא בטוח שאנשים הגיעו לכאן ונכנסו. כלומר, יכול להיות שמישהו טייל פה, זה הגיוני, אבל אני לא חושב שמישהו נכנס. אנחנו יודעים שיש כאן חפירות שעות, והאתר הזה באמת נמצא תחת מתקפה. תחת מתקפה הרבתי של הספרים בסביבה. חפירות שעות, יש 90% רע וקצת כמה אחוזים שהם בסדר, כי בעצם לפעמים מרימים את הקרקע ואנחנו מצליחים למצוא חרסים, הם לוקחים את המטבעות כמובן, אבל לפעמים משאירים לנו את השאריות ולפעמים אנחנו מוצאים חרסים, מה שלא היינו מוצאים אם ככה, אם היינו מסתובבים סתם ככה. גם חריש לעתים זה יכול להיות מועיל לעבודה ארכיאולוגית. בכל מקרה, אנחנו נמצאים במחוז אקרבה. מחוז אקרבה הוא מחוז יהודי שבעצם תחילתו מהתקופה ההלניסטית, ובעצם יוספוס פלביוס, או יוסף בן מתתיהו, פשוט אני אגיד יוספוס, מציין שבארץ יהודה מתחלקת ל-11 טופרכיות. טופרכיה בעצם זה פלך, זה יחידת מנהל. עזוב, עד השני. זה בעצם יחידת מנהל, ואנחנו נמצאים כאן באחת מיחידות המנהל, אקרבה, ובעצם היחידה הזו ממשיכה ועובדת ופועלת אפילו שמתחלף השלטון. זה בעצם זה מעין מגיע כובש, הוא לא רוצה לשנות סדרי עולם, הוא בעצם משאיר את יחידות המנהל, הוא משאיר את יחידות המנהל כמו שהם היו. ומחוז אקרבה בעצם הופך להיות רשמית חלק מיהודה בימי החשמונאים, בשנת 111 לפני הספירה. יוחנן מספח את מחוז אקרבה למדינה החשמונאית, ואז ממש ככה מחוז יהודי כחלק מהמדינה היהודית. כשמגיעים הרומים הם משאירים את המחוז כפי שהוא, ובעצם אנחנו יודעים שהמחוז הזה התקיים כמחוז יהודי עד מרד בר כוכבא, עד מלחמת בר כוכבא בשנת בין 132 ל-136. אחרי מרד בר כוכבא בעצם המחוז הזה מתרוקן, הוא כנראה, או אנחנו עוד רגע נבין שהוא בעצם משתתף במרד. אנחנו נמצאים באחד האזורים הצפוניים ביותר ביהודה, או באזור יהודה, או במרכז הארץ, חוץ מהגליל, שנמצאו מחילות מסתור. אז בעצם המרד הגיע עד פה, שזה משמעותי. מחילה דרומית ביותר, הנה יש לנו כאן מישהו מאזור תל איתון, אז יש שם באזור של דרום הר חברון מדרום, והמחילות או המחילות המסתור הצפוניות ביותר כאן. ואני יכול להגיד לכם ששבוע שעבר ראינו במחילה נוספת ליד מגדלים, אז זה קצת המרד נמתח עוד צפון. בכל מקרה, לגבי המחוז, אז בשנת 136 בעצם חורבן נוראי, ארץ ישראל, ארץ יהודה חרבת, והיהודים או שמוגלים מפה או שפשוט נרצחים. אתם מכירים את התיאורים המזוויעים של קסיוס דיו, ש 935 כפרים יהודים חרבו, ונערות אדם בעצם גלגלו סלעים בדרכם לים התיכון, והסוס בעצם אדם הגיע עד חותם הסוס, עד כדי כך. באמת קטסטרופה. שמה של ארץ ישראל שונה לפלסטינה, ושמה של ירושלים הפך להיות איליה קפיטולינה כמובן, זה כבר חומר שאתם מכירים. בכל מקרה, האזור הזה התרוקן מיהודים והפך להיות אזור נוכרי או שומרוני. מחוז אקרבה, או המחוז כמו שאמרנו, באמת מעניין, קצת פחות מוכר במחקר. אנחנו נמצאים בגבול הדרומי שלו, שזה נחל שלו, הגבול הצפוני זה רכס איתמר. בכל מקרה, אז זה ככה טיפה על המחוז. ובעצם מה יש לנו כאן בחורבה? אז בחורבה יש לנו
א', מערת מסתור צפונית, ועוד מעט נעשה את אותו משחק ונחפש אותה. מערת מסתור בקטע יותר צפוני של החורבה, מערת מסתור קלאסית מימי בר כוכבה, מצאו שם אסירי בישול וקנקנים וגם כלי אבן מקרטון שדוחים טומאה, אתם מכירים כבר את המאפיינים, וגם אחד מהאלמנטים שמאפיינים את המחילות של בר כוכבה, את מחילות המסתור, זה כוכים קטנים לנרות, מין שקעים משולשים לנרות, מי שימצא מגניב. אני כן ממליץ להיכנס, אבל אני גם ממליץ להישמר מכל מיני עקיצות, אז כדאי להתמגן ולשים גלים ארוכים, ומי שמישהו אלטוש. ומי שאין לו אלטוש ייקח ממי שיש לו אלטוש. בדיוק. בחלק הדרומי של החורבה, אנחנו גם צריכים לחפש את זה, נמצא נורא מעניין, גם מערה, שהייתה בעצם בשלב מסוים שימשה כבית בד, אבל נמצאו שם בורות בצורת פעמון. עכשיו זה מעניין למה יש בורות בצורת פעמון, ומצאו גם חרסים בתקופת הברזל, ובעצם ההצעה שבעצם כאן היה יקב בתקופת הברזל, ובתוך אותם בורות היו קנקנים, מצאו כאן שברים, שברי חרסים של קנקנים שנקרא שפת צווארון, זה קנקן ככה קלאסי לתקופת הברזל, ויש אומרים שבעצם היה כאן יקב תת-קרקעי מימי התנ"ך. אני זוכר שהייתי כאן בטיול יחד עם עמיתים בגבעון, וראינו את זה באותו קונטקסט, שם מצאו 63 בורות כאלה בגבעון, וקוראים את זה בורות גבעון. זה בורות כאלה ליקבים, שם שמרו את התירוש בקור של המערה, ואם אנחנו נמצא אותם, אנחנו מאוד מאוד נשמח, אני מקווה שלא נסתמו בינתיים. אז זה לגבי המערה קצת יותר בצד הדרומי, אני חושב שהיא ממש פה. חוץ מזה, האתגר אולי הכי גדול כאן זה למצוא את מקווה הטהרה, מכמה סיבות. א', יכול להיות שהוא שחט, יכול להיות שהוא כוסה, וגם נעשה בו שימוש משני בתקופות מאוחרות יותר, ויכול להיות בעצם שאתם תראו כמו בור מים, אבל כשאתם תסתכלו בפנים אתם תוכלו לראות את המדרגות. לפחות לפי התרשים, ככה זה נראה, זה מקווה שאחר כך נעשה בו שימוש כבור מים. אתגר לא פשוט, מקווה שנמצא אותו, לא יודע, אם מישהו רואה דבר שנראה חשוד, אם מישהו רואה מתקן שהוא נראה חשוד כמו בור מים או כמו מקווה טהרה, יאללה, מצוין, אני אשמח לראות. הוא בחלק הצפון-מזרחי, הוא צריך להיות שם באיזשהו מקום. כן, אוקיי, בואו צריך להסתכל ככה טוב, ומי שראה שיביא את שאר החבר'ה. יש שם אפילו עוד בור ששימש כאוצר, שזה מקווה מעניין. בוא נראה שלא שכחתי שום דבר. טוב, והדבר האחרון, שזה יחסית קל, בכניסה לחורבה יש שם מערה שהיא מערת קבורה. רואים שם כוכים, כוכים כמובן מאפיינים קבורה יהודאית מימי הבית השני, כוכים, ואז היו מלקטים לגלוסקמאות וכולי, קבורה משנית, למרות שהגלוסקמאות יותר מאפיינות את ירושלים, אבל לא מצאו כאן, אבל מצאו את הכוכים. המערת הקבורה כמובן היא מחוץ לעיר, על כתומה וטהרה, וכפי שאתם יודעים, בבבא בתרא מסופר וכתוב שמרחיקים את הקברות ואת הבורסקאים 50 אמה מהעיר, בשביל לא ליצור כאן מטרדים, אז יש לנו את מערת הקבורה. אז אם אני אסכם, חורבת גוליצון, חורבה קטנה, 4 דונמים, יישוב מתקופת הברזל, מתקופת התנ"ך, יקב, בהמשך יישוב כנראה מימי הבית השני, וממצא עשיר מימי בר כוכבה, כולל מערכת מסתור צפונית, מערכת מסתור דרומית, שבעצם הייתה בתחילה שימשה כיקב, ומקווה טהרה ומערת קבורה. עכשיו, מה שמעניין שחורבת קוליצון, בעצם שאתה מתרגם אותה, זה הנמלטים או הבורחים. לא ברור מה השם המקורי שלה, אבל כנראה הערבים עדיין שימרו איזו תופעה של בריחה. כנראה שהסיפור כאן מרד בר כוכבה חרוט ככה בתוך התודעה של המקום, וייתכן
שאותם חבר'ה ברחו למערות ואדי דליה, שם יש מערות מפלט. יש גם, יש נכון, וגם בוואדי דליה מצאו שם המון חומר שומרוני, אבל גם מצאו מערת מפלט מימי בר כוכבא. ונמצא שם מסרק עץ, שיער, ומפתח ארכובה, שזה בעצם אחד המאפיינים הגדולים, ככה, החזקים ביותר. החבר'ה לקחו איתם את המפתחות, וחוץ ממפתחות מצאו שם סכין, ועוד כל מיני נמצאים בר כוכבאים, לא מצאו שם מגילות. ואדי דליה עמית, אנחנו גם צריכים לסמן את זה, אני לא יודע אם זה... מדהים, יוצאים מהמחצבות של כוכב השחר, ופשוט ואדי נסתר לא נורמלי. יש שם מערה מאוד עמוקה, עם הסיפור שם, שיש שם חיות נורא מוזרות בתוך המערה, כל מיני... לא עטלפים, כל מיני חיות חסרות חוליות, אין להם עיניים, כי זה מערה נורא עמוקה, ויש שם איזה בית גידול מיוחד לחיות חרקים, כוונה. לא יודע, לא בדקתי את ה... לא העניין שלי, בכל מקרה. החלל הפנימי ביותר בתוך המערה הוא בגודל של כמו מטוס ג'מבו בלי כנפיים. כן, זה ענק, ענק, כן. מערה מאוד עמוקה. טוב, אפשר לראות הסרטבק, אני חושב שכאן העצים מפריעים לי, אבל הסרטבק כאן באזור. אפשר לראות את אבן הירדן, את... כן, אני לא רואה אותה, פשוט העצים מסתירים לי. מעלה אפרים. אנחנו בספר המדבר, ספר המדבר שומרון, כן. אנחנו יכולים לראות את כוכב השחר, את קובת הנג'מה, וכאן את אל מואייר. אל מואייר זה גם כפר שהשם שלו מזכיר מערות, ועד תחילת שנות ה... עד תחילת המאה ה-20, באמת רוב הכפר הזה חי בתוך המערות. כמו שאני אומר, יש שם מערות, גם לנו יש כאן מערות, שאנחנו עוד רגע נבחן ונבדוק ונראה. טוב, אז זהו. רגע, נקבוע זמנים, 11 פה. כן, יאללה, 11 פה. 11 זזים. כן, 11 זזים. מחילת מסתור אחת, מחילת מסתור שנייה. עמית, אולי אפילו 11 וכמה דקות. קודם כל 11. אוקיי, קודם כל 11. אז כן, יאללה, בואו. זה בגלל הבגרויות. כן, טוב. הם גמרו את הבגרויות היום. מי שעבר בגרות עושים זיקוקים, תסביר להם. ומי שלא יורה במורה. קיבלתי כאן דיווח שפשוט מי שמסיים את הבגרויות עושים זיקוקים. כל הסוף שבוע. כל הסוף שבוע, בסדר. יאללה, מדהים. ממש צריך סיבה. הם להוטים. וואי, כמה ירים.